ועכשיו אני מדברת על יחסים שיוצרים הפריה עם מבנה אחר, של גנום אחר, ותוכן שהוא לא מצפה ממני ואני לא מצפה ממנו במקומי. יש את התוכן שחי בזוגיות, זוגיות בהפריה, אבל אז לא צריכים שקרים, ולא צריכים חיפושים, ולא צריכים הפולות, ולא צריכים בגידות, כי אם אני לא בוגדת בי, אני גם לא צריכה לבגוד בבן זוגי. רק אם אני בוגדת בי, כלומר, אם אני לא מביאה אותי לידי ביטוי, אני צריכה תוכן חיצון, כדי להרגיש נאהבת או תוכן כזה. אבל אם אני מגדירה את האהבה, לא בחיפוש גורלי, מבחוץ, מי יביא לי אהבה? כי אני לא. אני נוטשת את עצמי, אבל תוכן שלא נותן לעצמי, הוא זקוק. אם לא בבן זוג, כי זה מתעייף, אולי מישהו שפתאום יגלה בעניין, יצית לי את התשוקה, כי אני בתוכי לא מציתה את התשוקה, לא מסוגלת לעורר את עצמי, לא מסוגלת להלהיב את עצמי, לא מסוגלת להעניק, לא מסוגלת להעניק, ואז אני אחפש בחוץ. אני אוהבת את הפודקאסט הזה. אבל זה התוכן, זה הראות הפנימית בכל אהבת. ואהבת לרעך, כמוך.